אחרי שבשיעור הקודם הכרנו את הממשק של פייסבוק, בואו נבין איך האלגוריתם של פייסבוק עובד. אלגוריתם זו בעצם נוסחה. נוסחה שמחשבת משהו. למשל, יש את האלגוריתם של גוגל שמחשב את הדירוג כדי לדעת איזה תוצאות חיפוש להציג לנו כאשר אנחנו עושים חיפוש. בתוך הפייסבוק, האלגוריתם של פייסבוק למעשה מחשב נוסחה שנותנת לנו תוצאה של מה שאנחנו רואים בדף הבית. הרי אמרנו שבדף הבית אנחנו רואים את הידיעות של החברים, קבוצות ודפים אליהם אנחנו מחוברים. מדובר בהרבה ידיעות ולכן יש פה איזשהו סינון וזה האלגוריתם של פייסבוק, המסנן של החדשות שלנו. האלגוריתם של פייסבוק בנוי על שני מדדים, מדד אובייקטיבי ומדד סובייקטיבי. המדד האובייקטיבי אומר שאם איזשהו סטטוס שפורסם, תמונה שהועלתה, אירוע קיים, מקבל חשיפה גדולה על ידי הרבה אנשים שמצטרפים אליו, לוחצים על אהבתי, מגיבים ומשתפים. זה מאותת לפייסבוק שלמעשה התוכן הזה הוא תוכן מעניין. ולכן באופן אובייקטיבי, מאחר והתוכן הזה מעניין הרבה אנשים, הוא מציג אותו להרבה מאוד אנשים. אבל מכאן הסיכוי שאנחנו גם נראה אותו. מצד שני יש מדדים סובייקטיביים. מה הכוונה סובייקטיביים? הכוונה מדדים שמתאימים לנו. פייסבוק עושה התאמות אישיות לכל אחד מאיתנו. כרגע אנחנו נמצאים בפרופיל של גיא חג'בי. לצורך העניין לגיא חג'בי יש משיכה יותר גדולה לתמונות, ולכן כאשר חברים שלו יפרסמו תמונות, הסיכוי שזה יופיע אצלו הוא גבוה יותר מאשר אם הם יפרסמו וידאו או קישור לאתר כלשהו. זה דבר אחד, דבר אחד הוא שפייסבוק מתאים את התוכן מבחינת סוג התוכן. דבר שני, זה שפייסבוק רואה עם מי אתם נמצאים באינטראקציה. כלומר לגיא יש כמות מסוימת של חברים, אבל עם חלק מהחברים הוא מצ'וטט יותר, הוא מתכתב יותר, הוא מגיב להם על התכנים. ברגע שגיא הגיב הרבה על תכנים של חבר מסוים, או דף שהוא עוקב אחריו, פייסבוק יודע שהדף הזה/החבר הזה מעניינים את גיא, ולכן כאשר הם יפרסמו סטטוס, הסיכוי שזה יופיע אצל גיא על דף הבית בחדשות, הוא סיכוי גבוה יותר. משהו שחשוב להבין, שאולי יחדד גם את העניין הזה, זה שבמידה ויש לנו אלף חברים ואנחנו מפרסמים סטטוס, לא כל אלף החברים יראו את הסטטוס. סטטוס זה לא משהו שאנחנו שולחים, זה לא כמו סמס או מייל. סטטוס זה משהו שאנחנו מפרסמים, משחררים לאוויר הפייסבוק. ויש כאלה שיראו כי הם מחוברים, כי עברנו את הסינון של פייסבוק אצלם בדף הבית, ויש כאלה שלא יראו. יכול להיות שבאותו רגע שפרסמתם סטטוס, פשוט חלק מהחברים שלכם לא היו מחוברים. הרי לא כולם מתחברים יום-יום, שעה-שעה. ולכן חשוב להבין שכשאתם מפרסמים סטטוס, לא כל מי שמחובר אליכם רואה. מצד שני, יש כאן אלמנט של ויראליות. מה הכוונה ויראליות? ויראליות מהמילה וירוס, שזה עובר מאחד לשני. כלומר, אמנם לא אלף אנשים ראו, ולא אלף חברים שלכם נחשפו לסטטוס שכתבתם, אבל חלק מאלה שכן נחשפו, הגיבו לכם. לחצו לייק, שיתפו עם החברים שלהם, עצם זה שהם עשו את אחת מהפעולות האלו, בעצם מציג את הסטטוס שלכם לעוד אנשים מחוץ למעגל החברים שלכם, ומכאן הווירליות. החשיפה היא לא רק חשיפה של מי שחבר שלנו, אלא גם של החברים של החברים שלנו, וככה עובדת הרשת. אנחנו יכולים לראות חברים שלנו שהתחברו לחברים אחרים, אז אנחנו נחשפים לעוד אנשים. אנחנו יכולים לראות חברים שלנו שהגיבו במקומות אחרים ובדפים אחרים ומכאן החשיפה הולכת וגדלה וכך עובדת הרשת. כך אנחנו בעצם נחשפים לעוד תכנים ולעוד אנשים מעניינים. אז זה למעשה הפירוש של דף הבית, הום, newsfeed, כך עובד האלגוריתם של פייסבוק. מקווה שהבנתם קצת איך הדברים עובדים. לסיום רק אני אגיד שסטטוס שאנחנו מפרסמים בדרך כלל אורך הזמן שמישהו ייתקל בו איפשהו בתוך הפייסבוק, אלא אם הוא ייכנס לתוך הציר הזמן שלנו, הוא משהו כמו יום, יממה. זאת אומרת שגם יש אלמנט של השעה שאתם מפרסמים את הסטטוס. אז לסיכום, אמרנו שכשאנחנו מפרסמים סטטוס, אנחנו לא שולחים אותו. כשאנחנו מסתכלים בדף הבית ורואים סטטוסים ותמונות של חברים, הם לא שלחו אלינו את התמונות או את הסטטוסים, הם פשוט מוצגים. איך הם מוצגים? על ידי אלגוריתם שמסנן חלק מהתכנים, מציג תכנים אחרים. אמרנו שיש את האלמנט של הווירליות, כך שאל תתפלאו שבאמת יש חברים שלכם שאתם רואים אותם יותר וחברים אחרים אתם רואים פחות. קחו בחשבון שאתם תמיד יכולים לגלול בדף הבית. עוד למטה ועוד למטה ועוד למטה ולמעשה לקבל עוד ועוד חדשות שהן לא בהכרח ישנות כמו שהן פשוט בעיני פייסבוק היו פחות חשובות בשבילכם ולכן הם יוצגו בחלק התחתון ואתם תמיד יכולים לרדת ולראות עוד ועוד חדשות שקשורות לחברים, לקבוצות ולדפים אליהם אתם מחוברים. אז עד כאן בנושא של האלגוריתם מקווה שהבנתם קצת ונהיה יותר פשוט אז בואו נעבור לשיעור הבא. בשיעור הבא אנחנו נבין מה אפשר לעשות עם סטטוסים שנראה בדף הבית שלנו, סטטוסים של חברים שלנו, מה ניתן לעשות איתם. אז התקדמו איתי לשיעור הבא.